העברתי בשיחותיי עם מזכיר המדינה ג'ון קרי שאין ולא יהיה שום שינוי בסטטוס קוו. הר הבית יישאר וינוהל כפי שהוא מנוהל עכשיו. סדרי הביקורים של היהודים בהר הבית נשמרים, לא יהיה בהם שום שינוי, כך גם סידורי התפילה של המוסלמים. לישראל יש עניין בהצבת מצלמות בכל חלקי הר הבית. ראשית, כדי להזים את הטענה שישראל משנה את הסטטוס קוו. שנית, כדי להראות מאין באמת באות הפרובוקציות, וגם כדי לסכל אותם בעוד מועד. שמעתי את התגובה החיובית של שר החוץ הירדני לדברים שאמרתי אמש. אני מקווה שזה יסייע להרגיע את הרוחות, לפחות בעניין הר הבית.